היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום אני עשיתי סרטון על אוסף האיפור שלי. יש פה את כל האיפור שלי, חוץ ממברשות איפור, שזה די פוקח עיניים לכמויות האיפור שיש לי, אפילו שאני בן אדם אחד עם ראש אחד וכאילו, לא יודעת, פרצוף אחד, שתי עיניים, אתם יודעות כמה יש לי מכל דבר. אז אם אני אתכן לראות מה הם מוצרי האיפור שלי ומה אני אוהבת קצת יותר, וגם אני נפטרתי ממעט מאוד דברים, אבל נפטרתי מקצת דברים, אז אם אני אתכן לראות ממה נפטרתי גם, אז פשוט תמשיכו לצפות. אני עדיין מחכה לשתי הזמנות, אחת מקולרפופ של מוצרי גבות בעיקר, ואחת מבי, הרשת החדשה, רשת הפארם החדשה, שאני נכנעתי והזמנתי ממנה. ואם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, אז יש סרטון בערוץ, אני אקשר אותו פה למעלה. אז אני חושבת שאם אנחנו כבר פה בלוק העיניים שלי, אז נתחיל בקטגוריה שכולן הכי אובססיביות אליה, כולל אותי, כולל אני, וזה צלליות, פלטות צלליות. אז יש לי את הפלטה הזאת, זאת ה-Weekend Festival של BH Cosmetics, שהיא חדשה אצלי באוסף, ואיתה עשיתי את הלוק הזה, אך ורק איתה, אין פה שום גליטר, שום צלית קרם, שום דבר כזה, והיא מהממת, חדשה לחלוטין, הולך להיות בלגן לצלם את זה, ג'יזוס. אז בואו נעשה את זה כבר לפי קטגוריות, אז זאת אומרת לפי חברות, אז יש לי את הצלליות האלה של קולרפופ, זאת פלטת הגוד ספורט, שעשיתי איתה משני לוקים, לוק לעבודה ולוק ערב, והיא יפהפייה בעיניי, חם, קר, יש בה הכל, והיא מושלמת. חוץ ממנה יש לי את פלטת האוללה, שכולכן ממש סנטן, והיא על טהרת הברודים, הארדקור, כאילו. יש לה אריזה קצת שונה, אריזת פלסטיק הזאת, ויש לה מראה. יש לי את פלטת Give It To Me Straight. עכשיו, זו פלטה סופר ניטרלית. אני אשים תמונה שלה פתוחה פה, והסיבה שאני לא יכולה להראות לכן אותה פתוחה, זה כי אני יוצאתי ממנה את כל הצלליות. יש לי מספיק פלטות ניטרליות שהן יותר מעניינות ממנה, אז הצלליות סופר איכותיות, ואני פשוט אראה לכם בהמשך מה עשיתי איתן. ויש לי את פלטת Make Up Your Mind, שיש לה אולי את האריזה עם העיצוב הכי מכוער שראיתי בחיים שלי, כאילו איזה מין word art כזה. כאילו, אתן מבינות מה אני אומרת? שהייתי עושה עבודות בכיתה ג' בהיסטוריה, אז בערך ככה נראה השאר שלהן, לא יודעת, זה כאילו ממש עיצוב פח. אני שיניתי אותה לחלוטין, אני שוב אראה לכם תמונה של איך היא נראית פה פתוחה, כן, לא, אז לא. הצללית הזאת, הסגולה הייתה פה במקור, אולי במיקום אחר, שאר הצלליות הן מ-Give It To Me Straight. הגוונים שבחרתי הם כאילו הגוונים שאני הכי אהבתי בפלטה, והם מעולים. גם את שאר הצלליות פה אני שמרתי, אל דאגה. אבל עכשיו אני הרבה יותר אוהבת את הפלטה הזאת. והחברה שיש לי כנראה הכי הרבה פלטות צלליות שלה, זאת Juvia's Place. אני לא מצליחה להחזיק את כולן ולהראות לכן, אבל יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 פלטות שלהן. בואו נעשה את זה מעניין. בואו נדרג אותן לפי מהאהובה עליי עד הכי פחות אהובה עליי. האהובה עליי זאת פלטת המג'יק. וואי, יש ממש מלא רעש בחוץ. אני מאוד מקווה שאתן לא שומעות, אבל לדעתי אין סיכוי שלא. אז זאת פלטת המג'יק, שהרגע התלכלכתי ממנה. יש זיקוקים? כאילו, זה מה שאני שומעת עכשיו? What the fuck, אנשים, למה אתם שמים זיקוקים? זה לא יום העצמאות. אנחנו הולכות להתעלם מזה ולהמשיך, כי אני בן אדם חופר, ויש לי הרבה מה להגיד על כל דבר, אז כאילו, sorry, not sorry. בכל אופן, אני סופר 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 אוהבת אותה, כי אפשר לעשות איתה לוקים ממש ניטרליים, וממש ממש בולטים, ואיכשהו, אפילו שיש פה מלא צבעים, כל הצבעים הולכים יחד בצורה יפה ומעניינת, והיא נותנת לי פשוט השראה על שילובים מעניינים. הפלטה השנייה שאני הכי אוהבת של Juvia's Place, זאת פלטה הדוס, דוסה, דוש. כנראה שזה דוס. היא נראית ככה, אני עשיתי גם איתה מדריך עם שני לוקים בערוץ. עם המג'יק עשיתי איזה, יש לי איזה שלושה מדריכים בערוץ. כאילו, תוציאו את זה מהמערכת שלכם, עכשיו זה הולך להיות 4 שעות הזיקוקים. אני פשוט הולכת להמשיך ואני סופר מצטערת אם זה ממש מעצבן לשמוע את זה ברקע. בכל אופן, היא יחסית חדשה אצלי באוסף, אבל אני ממש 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 אוהבת אותה. אני חושבת שבמקום השלישי זאת פלטת הזולו, שנראית ככה. כן, גם ממנה הוצאתי את כל הצלליות. פשוט מצאתי את עצמי מוציאה מכמה פלטות צבעוניות את את הצלליות עצמן, ויצרתי מין פלטת צבעוני אחרת שאני תכף אראה לכם, אבל היא מעולה והאיכות שלה מדהימה, ואני מאוד מאוד אוהבת צבעים, וכבר עשיתי איתה איזה שני לוקים בערוץ, רק אחד מהם היה של פורים. אני חושבת שבמקום הרביעי זאת פלטת סהרן, שאני כאילו
יש לי יחסים רגשות מעורבים כלפיה וכלפי שאר הפלטות שאני הולכת להראות לכן. כאילו בגדול אני אוהבת את כולן, אין שום סיכוי בעולם שאני אפטר מהן בחיים האלה, כאילו גם האיכות וגם הצבעים וגם הכל מושלם, אבל כאילו הפלטה הזאת היא קצת חד גונית. קודם כל, כל הגוונים בה מאוד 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 חמים. דבר שני, יש קצת, קצת כפילויות כזה, קצת גוונים דומים, אבל היא מהממת. כאילו, אני ממש ממש אוהבת אותה, הגוון הזה שלמות. אני פשוט קצת פחות משתמשת בה, כי היא קצת יותר ניטרלית מאחרות. במקום הבא שאני כבר לא סופרת, נראה לי שזה חמישי. המסקרייד פלט של ג'וביס פלייס, כן, הכל זה של ג'וביס פלייס. זו פלטה מאוד צבעונית, אבל יש לה את הצד הניטרלי הזה, שזה כאילו נחמד, אבל לא יודעת, הגוונים פה מהממים. אני פשוט לא כזה משתמשת בה, מסיבה שהיא לא ברורה לי לחלוטין. כל הצליות פה מתפקדות מהמם. אין לי מילה אחת רעה להגיד על הפלטה הזאת, אבל אני פשוט מעדיפה את הפלטות האחרות יותר. כאילו יכול להיות שאוסף הצלליות שלי הוא גדול מדי, ובגלל זה אני פחות משתמשת בה, שזו בעיה אחרת כבר, אבל אני מספיק אוהבת אותה כדי להשאיר אותה באוסף שלי. ובמקום האחרון, אני חייבת לציין שאני מאוד אוהבת את הפלטה הזאת, כאילו זה שהיא מקום אחרון לא אומר שאני לא אוהבת אותה, אבל זה הסהרן 2, והיא נראית ככה, היא מהממת, והיא עובדת מאוד מאוד יפה עם הסהרן הראשונה, כאילו יש, היא כזה ממלאת קצת חוסרים שיש בסהרן הראשונה, אז אין לי כאילו שום דבר רע להגיד עליה. היא והמסקריידן כזה בטקו של מקום חמישי. כן, נראה לי שזה הוגן. החברה הבאה שאני הולכת להיכנס אליה זאת ג'ייד, יש לי שתי פלטות שלהן, שאת שתיהן כבר ראיתן בערוץ, אקסטטיק איישדו פלט, היא מהממת, אני משתמשת בה די הרבה באופן מפתיע, אפילו שהיא יחסית ניטרלית, פשוט כי הגוונים מתשתשים בה כל כך כל כך בקלות. והפלטה השנייה זאת הפלאש קולור פלט, שהיא כאילו הייתה מהדורה מוגבלת, אבל אני מדי פעם רואה אותה שוב ושוב בסופר פארם, אז לדעתי עדיין אפשר להשיג אותה, ואם אתן לא רואות אותה אז היא כנראה תחזור, לא יודעת. אולי אני מכירה יותר טוב ממה שהם חשבו, כי זה כאילו די מהפכני הדבר הזה יחסית לחברה הישראלית, והצלליות האלה מעולות. והפלטה של נבלה קוסמטיקס, זאת הדרימי פלט, עשיתי איתה בדיוק מדריך איפור פה בערוץ שלי, והיא יפהפייה. הנה דוגמה לפלטה ניטרלית שהיא קצת יותר מיוחדת, יש בה גם זהבים, גם ורודים, גם סגולים, אבל עדיין אפשר לעשות איתה לוק מאוד יומיומי כזה, אז כאילו, ויש לה אריזה כזה קצת כבדה ומאוד מאוד מושקעת, ואם כבר לעשות פלטה ניטרלית, אז ככה. יש לי פלטה אחת של קט וונדי, זאת הפסטל גות, כן, נזכרתי. יחסית ישנה, היא חדשה אצלי באוסף, אבל יחסית ישנה, היא במהדורה מוגבלת וקשה להשיג אותה, או קשה עד בלתי אפשרי להשיג אותה. הצהוב שבה מעולה, אני חולה גם על הצלליות צהובות. כל הגוונים פה מאוד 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 יפים בעיניי, וזאת פלטה שכולה מת, היא מיוחדת ויפה ואני אוהבת אותה. יש חברת אינדי שקוראים לה E-Unique Beauty, שהיא עושה את האריזות הכי מכוערות ו מפגרות, לא יודעת שיש בעולם הזה בערך, אבל יש לצליות מאוד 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 איכותיות. זאת פלטה אחת שלהם עם איזושהי יוטיוברית שאני אקשר אותה, זו לא יוטיוברית נטולת אכזריות בשום צורה, היא גם לא ישראלית וזה, אבל הם פשוט עשו איתה איזשהו שיתוף פעולה וממש אהבתי את הצליות האלה, אני צריכה להשתמש בה קצת יותר, זו האמת. והפלטה השנייה שיש לי שלהם, זו פלטה שנקראת Me, Myself and I, שזו פלטה שאני יצרתי בעצם באתר שלהם, בחרתי שלושה גוונים של גליטרים, ותקשיבו, הגליטרים האלה ממש ממש טובים. זה מדביק את עצמו כזה, ופשוט זה נשאר על העין, השכרה, אני הלכתי עם זה, יש לי אפפיים מחוסים, יש לי עיניים שמנוניות, יש לי את כל החבילה, אבל זה נשאר, זה פשוט נשאר על העין. זה די מדהים בעיניי. זו חברה נטולת אכזריות, כמובן, כמו כל שאר החברות שיש לי, חוץ מכמה שאני אציין מראש, שזה משהו שיש לי מלפני המעבר שלי לאיפור נטול אכזריות, או כאלה שהיו נטולות ועכשיו אני כבר לא וכן הלאה, אבל אני אקשר את האתר שלהם, המוצרים שלהם מאוד נגישים במחיר. אנחנו מאוד מתקרבות לסוף הקטגוריה הזאת, הפלטה הבאה הזאת, הרביעי הצלליות, די דוחה הזאת, כאילו דוחה מבחוץ, אבל מדהימה מבפנים, של Wet n Wild, שנראית ככה, שעשיתי את הלוק בערוץ. צלליות מעולות, האיכות שלהן מעולה, אלוואי, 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 ובי, הרשת החדשה תביא Wet n Wild לארץ, זה יהיה מדהים. לרביעי הזאת קוראים פטלט, ואני ממש אוהבת אותה. וחוץ מזה, יש לי את הפלטה הזאת של Suva Beauty, שיש לי עוד מוצרים של Suva Beauty, אחרים מאוד מאוד מיוחדים. זאת פלטת צלליות. אני אשים פה את איך היא נראית במקור, כי כרגע היא נראית ככה.
אז בואו באמת ניגש לקטגוריית הצלליות הבודדות שלי, או פלטות הצלליות הבודדות שלי. אז נראה לי שהפלטה שכולכן רוצות לראות ברגע זה, זו הפלטה הזאת, שזו הפלטה הצבעונית. זה ערבוב פה של פלטת הזולו, של הפלטה Cupcakes and Monsters, זו הפלטה של Suvu Beauty, אז יש, כולה נמצאת פה, כל הגוונים נמצאים פה. יש לי עוד שני גליטרים של יוניק, כמו הגליטר שערה עכשיו, ויש לי כמה צליות כתומות פה, כי הרגשתי שזה מה שחסר לי בפלטת הריינבו הזאת. הגעתי למסקנה שהפלטה של ג'יימס צ'ארלס מאוד עושה לי את זה, אבל אין סיכוי בעולם שאני ארכוש ממורפי. לא צריכה פלטה אחת שיש בה שתי שורות למעלה של גוונים ניטרליים ואדומים, שכאילו אני לא צריכה בחיים שלי, ופלטה ענקית שכאילו יכולה לחסות את כל שידת האיפור שלי בבת אחת, כאילו פלטה שהיא שולחן, סבבה? אני לא צריכה את זה בחיים שלי, ואני לא צריכה לתמוך בג'יימס צ'ארלס, ואני לא צריכה לתמוך במורפי. לא פאקינג תודה. אז זאת דרך טובה להתחיל, לקחת דברים שיש לי כבר ולשים אותם, לסדר אותם בצורה שאולי תיתן לי יותר השראה. חוץ מזה, יש לי עוד 3 פלטות של צלליות בודדות. יש לי את הפלטה הזאת, עם הצלליות הבודדות האהובות עליי יחסית. אני די עושה פה רוטציה. יש פה שילוב של מייקאפ גיק, של קולורפופ כמובן, יש פה 3 צלליות מהפלטה של איים קריים, ונוס שיים, יש פה את זה, את הצללית הזאת, שזה מהפלטה הקטנטנה של קולורפופ שהוצאתי, וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? זה פלטה כזאת שהיא קצת יותר קטנה, עם גוונים שאני ממש ממש אוהבת ומשתמשת בהם, כאילו ניגשת אליהם שוב ושוב. ויש לי עוד 2 פלטות גדולות, אחת עם גוונים קרים, ואחת עם גוונים חמים. זאת הפלטה של הגוונים הקרים. גם פה וגם בפלטה השנייה יש ממש חומים, ירוקים, סגולים, ורודים, כאילו כל גוון שאני יכולה לרצות, פשוט זו הגרסה הקרה. ויש לי את הגרסה החמה, שזה הפלטה הזאת. ואלה כל הצליות, פלטות הצליות שלי, הדחוסות. עכשיו אנחנו הולכות להגיע לצליות נוזליות. איזה כיף, איזה יופי. אז יש לי 2 צליות נוזליות של אסנס, זאת בגוון 06 Total Eclipse, וזאת בגוון 02 Stars and Stories. מקסים. כאילו זה צלליות קרם כזה קצת יותר יומיומיות, אפשר לקרוא לזה ככה. הן לא מאוד מאוד מנצנצות, הן לא מאוד מאוד מבריקות. יש להן עמידות די מרשימה, אבל אני לא משתמשת בהן. נראה לי שאני אעשה דקלטר קטן ופשוט אבטר עליהן, אעביר אותן הלאה. יש לי פה מין שיטת מגירות קטנטנה מאקרילי כזאת, אז זאת אחת המגירות שלה. כל הצלליות פה הן של סטילה. כל אלה זה מיני, כי הזמנתי אותן במארזים. זה יוצא הרבה יותר משתלם, אין שום סיכוי בעולם שאני אסיים מיני. יש לי עיניים קטנות, אני לא צריכה הרבה. יש פה שילוב של צלליות גליטר אנד גלו וצלליות שימר אנד גלו. אלה עם הפקק הוורדרד נחושת הזה. הן השימר, כלומר סליחה על הרעש. כלומר זה צלליות קרם יותר חלקות כזה, כמו שאלה של אסנס מנסות להיות, רק שאלה הרבה יותר מוצלחות. סליחה, הן גם הרבה יותר יקרות, הכל בסדר, הכל טוב בעולם הזה. יש איזון, יש סיבה לכל דבר. והגליטר אנד גלו זה פשוט גליטר טופ קוט מדהים, מושלם, השתמשתי בהם מלא בערוץ שלי. ופה יש לי את כל הצלליות הבודדות של קולורפופ. אז אני לא הולכת לסוויץ' לכן ולהגיד לכן בדיוק מה יש לי, אבל אני יכולה להגיד לכן כמה מהאהובות עליי ביותר. זאת פרוג, והיא פשוט גליטרית כזאת, מין טופ קוט, יפה יפייה. סיקווין, שזאת צלליות רוז גולד. מנצנצת מלאה בגליטרים קטנטנים, רולט, שזה פשוט צללית שחורה שהיא בסיס שחור מעולה ללוקים מאושנים. זהו, יש לי 3, 6, 9, 12, 14 צלליות בודדות של קולורפופ, כי למה לא? יש לי גם 2 צלליות קרם של קיקו, אחת בגוון 28, שזה מין ניוד עם ברק זהוב, זה ניוד עליי כמובן, על מישהי כהה יותר זה יהיה פשוט גוון בהיר, ו-31, שזה מין כחול, סגול, פרי ווינקל כזה, נורא נורא יפה, קצת פאצ'ית. אני מודה שאני לא משתמשת בה כמעט בכלל, ואנחנו נראה אם היא תישאר אצלי באוסף, כרגע היא נשארת. יו, זה הולך להיות הסרטון הכי ארוך שאני עשיתי בחיים שלי. אוקיי, יאללה, נראה לי שסיימנו עם צלליות, בואו נעבור לאייליינרים, אם אנחנו כבר בקטגוריית העיניים. אז פה יש לי את כל הליינרים שלי. יש לי ליינר שחור מט, זה ליינר ג'ל של אינגלוט בגוון 77, הוא מהמם, מושלם, מדהים. יש לי את הליינר הנוזלי הזה של מילוקה, שהוא עוד שנייה נגמר לי, אני משתמשת בו יחסית הרבה יותר נוח, שאני לא צריכה כזה לשלוף מברשת במיוחד וזה, אבל הוא פחות עמיד משל אינגלוט. כבר בכמה מריחות האחרונות היה לי קצת קשה למרוח אותו, אז נראה לי שאני פשוט אזרוק אותו כי הוא כבר ישן, אבל אני אולי כן אקנה חדש אחד אחר במקומו. זה המט, דרך אגב, יש להם גרסה מבריקה של זה, שאני לא מבינה למה, אבל זה המט. יש לי את האייליינר ג'ל של קריולן, שאני השתמשתי פה די הרבה, אבל הוא כבר קצת יבש. האמת שלא מאוד, מעניין, הוא כאילו טיפה התכווץ, אבל הוא עדיין מרגיש די קרמי. אני לא יודעת, עכשיו שיש לי את של אינגלוט, אז אני כאילו פחות משתמשת בו, ונראה לי שאני פשוט
פשוט אוותר עליו. ויש לי את האיילינר הזה של קולורפופ בגוון סופרסטישן, שזה איילינר ג'ל, הוא כאילו מין שחור עם ברק ירוק. הוא נורא נורא יפה, אני בחיים לא השתמשתי בו. אין לי שום סיבה שיהיה לי איילינר ג'ל שאני כאילו כבר איזה שנה לא משתמשת בו. יש לי את הליינר זהב הזה של קיקו, זה היה במהדורה מוגבלת, אבל אני מאוד מחבבת אותו, כאילו אין שום סיבה שאני פטר ממנו. יש לי את הליינר הזה של אלף, שהוא מין, אומייגאד, מה? זה בועה או עובש? קיצר, אני הולכת להפסיק להשתמש בו, כי נראה לי שגדל עליו עובש. לא שהשתמשתי בו הרבה לפני, הוא לא מאוד עמיד. יש לי 5 ליינרים של סובה ביוטי, החברה שעשתה את הפלטה שהוצאתי ממנה את כל הצליות. יש לי את גוון צ'רי בום, שזה אדום מט, הם כולם מט למעשה. יש לי את גוון ספייס פנדה, שזה הליינר הלבן הכי טוב שהיה לי בחיים שלי. יש לי את גוון סקרנצ'י, שזה זוהר באולטרה סגול. סיפור אמיתי, זה ורוד ניאון היסטרי, מהמם, מושלם. יש לי את גוון דנס פארטי, שזה צהוב, מרקר, מהמם, מושלם. ויש לי את גוון אזטק, שזה פשוט סגול מאוד מאוד כהה, מט גם. יש לי 5, הלוואי והיו לי את כולם. זה כל מה שיש לי להגיד על זה. יש לי גם את הליינר הזה של אינגלוט בגוון 64. אוי, מקסים, הוא גם נסדקי כזה. אני קניתי אותו לפני כמעט שנה ברומא, והוא פשוט לא מספיק פיגמנטי. צריך לבנות אותו ולבנות אותו, וזה לא, החיים שלי לא מתאימים לזה. אני חשבתי שאני אשתמש בו בתור כזה בסיס ללוקים אדמדמים, סגלגלים כאלה. אתן יודעות שאלה לא החיים שלי. אני עושה לוקים אדמדמים, סגלגלים, עם צלליות פיגמנטיות פשוט. אני לא צריכה בסיס. אני לא צריכה. אז אני מבטרת עליו בלב שלם. יש לי 3 ליינרים נוזליים, 2 הם של קאט וון די, 1 לבן שהוא פשוט משמעותית פחות טוב מזה של סובה ביוטי. יש לי איזושהי חיבה לא מוסברת לאייליינר לבן, אני לא יודעת למה, אבל גם בגלל שזה טוש, אז ברגע ששמים אותו מעל צללית, אז החוד שלו מתלכלך ואז צריך כל הזמן לנקות. קיצר, לא, לא אידיאלי, אני אוותר עליו בשלב זה. ויש לי 2 שחורים, 1 גם של קאט וון די, טאטו ליינר, שאני מאוד אוהבת אותו, חוץ מזה שהוא קצת מבריק, שזה כאילו פחות עושה לי את זה. והליינר הזה של BH Cosmetics, BH Liquid Eyeliner, שהוא גם יחסית עמיד, אבל פחות משל קאט וון די, והוא גם כזה יחסית פיגמנטי, אבל פחות משל קאט וון די. קיצר, אני מוותרת עליו גם. את השחור של קאט וון די אני מאוד אוהבת, ואני אשאיר אותו עד שאני אסיים אותו, כי הוא טוב והוא יקר. ויש לי מלא אפרונות עיניים שאני לא משתמשת בהם, כאילו אני פשוט לא בן אדם של אפרונות עיניים, אז אני הולכת לוותר עכשיו על כמה וכמה מהם. אני פשוט הולכת להיפטר מכל האפרונות הקיים שלי, מהסיבה הפשוטה שכשאני שמה את זה בקו המים זה מאוד מאוד סוגר לי את העין, אני אף פעם לא שמה את זה מעל קו המים, אני אף פעם לא מטשטשת את זה, כאילו זה פשוט לא תהליך שאני עושה. אז אני הולכת להיפטר, יש לי כמה של אסנס, יש לי כחול כהה, ירוק כהה, שחור וחום כהה. חוץ מזה יש לי את היפרון הזה של קרליין בגוון 113 אוליב, שהוא יפהפה, אבל יש לי אותו שנים רבות, אז אני אוותר עליו. גם הירוק הזה של ניקס, דרך אגב, שהם נמכרו ללוריאל די מזמן, אז הם לא נטולי אכזריות, אבל אני פשוט לא משתמשת. אני אשאיר את הצהוב של קולורפופ, את הכחול הזה של LA Girl, את הסגלגל הזה של קולורפופ, לבן של LA Girl, שאפשר לראות שאני משתמשת בו די הרבה. יש פה אחד זהב, נראה לי גם עליו אני אוותר, תכלס, אם אני אקנה עם עצמי. יש לי את הניוד של קולורפופ. יש לי פה 2 ניודים של רימל, שהשתמשתי בהם די הרבה, קניתי אותם ממש מזמן לפני שהנה אפילו אחד מהם זה גיבוי לשני שעוד לא סיימתי אותו. אני לא משתמשת בזה מספיק כדי להצדיק את שניהם, אז נראה לי שאני אוותר על הקטנטן, הוא הרבה יותר ישן. אבל אני אשמור את השני ולו רק כי יש לי אותו כבר, אז אני אנסה לסיים אותו. זהו, זה כל האפרונות שלי. אוקיי, אז עוד בגזרת העיניים יש לי פה את הפריימרים, אז יש לי פריימר נצנצים של קריולן. יש לי אותו די הרבה זמן, הוא מאוד גופי כזה, ואני פשוט לא משתמשת בו, אז אני אזרוק אותו. וחוץ מזה יש לי את הפריימר הלבן הזה של LA Girl. זה אחלה כשמשתמשים כזה בצלליות מאוד, מאוד מאוד צבעוניות ובהירות. אני מודה שאני לא כזה משתמשת בו, אבל אני חושבת שאני אשמור עליו כרגע. לא, יודעת מה? אני אוותר עליו. אני פשוט לא כזה משתמשת בו, ואני
האפפיים שלי מספיק בהירים כדי שכל צבע שאני אשים עליהם פשוט יקפוץ. אני לא צריכה לשים לבן במיוחד. יש לי את הפריימר של Wet and Wild ויש לי את הצללית קרם של נבלה. אז אני פשוט שומרת על שני הפריימרים האלה. אני חייבת לציין שפיניתי די הרבה מקום במגירות האלה. אני אולי אעשה כזה סדר חדש. יש לי שני מוצרי גבות. יש לי את העיפרון, את הבראוויז, בגוון מדיום בראון של אנסטסיה בברלי הילס, ואת העיפרון גבות של קיקו שעלה עכשיו, בגוון 06. של אנסטסיה הוא קצת בהיר עליי, אבל אני עדיין יכולה להשתמש בו. של קיקו הוא מאוד מאוד כהה ופיגמנטי, אבל גם הגבות שלי מאוד מאוד כהות ופיגמנטיות, אז הוא עובד בשבילי, ואני פשוט אמשיך להשתמש בהם. הזמנתי גם מוצרי גבות של קולורפופ, כי עכשיו אני הולכת למלא את הגבות שלי בתדירות הרבה יותר גבוהה, אז רציתי לנסות מוצרים יותר נגישים מבחינת המחיר. ויש לי את המסקרה הזאת לגבות של אסנס, יש לי אותה יותר מדי זמן, אני כבר לא מריחה כזה טוב, ואם אני קנה לחלוטין, היא לא ממש מחזיקה את הגבות שלי במקום, זה ישן מדי, אני פשוט אפטר מזה. ויש לי מסקרה אחת, זאת הסופר קרל של אסנס, תמיד יש לי רק מסקרה אחת פתוחה, כרגע אין לי גם אף מסקרת גיבוי, עוד איזה חודשיים, שלושה כשאני ארצה להיפטר מזאת, אני אקנה מסקרה חדשה, כנראה שגם היא תהיה של אסנס או של קטריס, כי גם להם יש מסקרות טובות. אוקיי, וואו, אנחנו ממש מצמצמים פה, מעולה. נראה לי שנעבור למוצרי פנים, אני פשוט אעשה את זה לפי הסדר שאני מניחה אותם. יש לי את הפריימר הזה של סקינדינביה, שהוא מצוין, יש לי עוד מלא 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 ממנו, אני לא משתמשת בו כל יום, אבל כשאני שמה כזה איפור מלא וזה, אז אני משתמשת בו. מין פריימר דביק כזה שפשוט משאיר את האיפור עליי להרבה זמן. חוץ מזה, יש לי כמה קונסילרים, יש לי את הקונסילר הזה של קולורפופ, זה כבר השני שלי, אני סיימתי אחד כזה שלם. זה בגוון לייט 10, הוא כאילו בדיוק גוון האור שלי, הוא לא בהיר יותר עליי, שזה טוב והוא מצוין, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, יש לו כיסוי מאוד גבוה. חוץ ממנו, יש לי את הקונסילר BFF של איל מקיאז' שאני פשוט לא כזה אוהבת את איך שהוא יושב עליי, אני עומדת לסיים אותו, אני נחושה בדעתי לסיים אותו, אבל נראה לי שאני אשתמש בו בימים שאני רוצה כזה כיסוי יותר קליל וכזה מין שלום שלום, לדעתי הוא לא שווה 140 שקל, של קולורפופ עולה זה 20 שקל, כאילו, והוא הרבה יותר טוב בעיניי, אז אני אסיים אותו ואז אני אגיד לו ביי. יש לי גם את הקונסילר של קטריס, שהוא מצוין ואני ממש שמחה שקטריס הגיעו לארץ, אני אשתמש בו קצת יותר בערוץ שלי עכשיו, למרות שאפשר היה להזמין אותו מחול וכאלה, אבל קטריס לא מאוד אינקלוסיביים בגוונים שלהם. מצד שני, פה בארץ, ספציפית, לי מאוד קשה למצוא גוונים שהם בהירים מספיק. זאת אומרת, לחברות ישראליות אין גוונים מאוד בהירים של קונסילרים. כל החברות שאני מוצאת בפארמים פה, הקונסילר הכי בהיר, כולל מלוקה, הוא כהה לי. אז לקטריס, עם כמה שאין להם גוונים כהים, שזה בעיה, ואני לא תומכת בזה, לפחות הגוון הכי בהיר שלהם הוא מספיק בהיר בשבילי. אז בזה אני כן תומכת. אז אם אתן מזדהות עם זה, אולי עכשיו שקטריס הגיעו לארץ, אתן תוכלו למצוא אצלהם גוונים. זה גוון 005 Light Natural, שזה הגוון הכי בהיר. הוא נראה מאוד טבעי ויפה על האור, והוא מריח ממש טוב בעיניי, ואני מאוד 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 אוהבת אותו. והאחרון זה השייפ טייפ, שאני עוד שנייה וחצי מסיימת אותו. אני כמובן לא ארכוש אותו שוב, כי הוא של טארט, והם שייכים לחברה שמבצעת ניסויים בבעלי חיים, אז בעוד שהם לא מבצעים ניסויים, אני עדיין יודעת לאן הכסף שלי הולך. הוא ממש כאילו כבר ברמת לגרד את השוליים, ויש לי אותו כבר מלא זמן, אז אני מתה פשוט לסיים איתו ולהעיף אותו. הוא גם פחות טוב בשבילי משל קולורפופ למשל. הוא קצת יותר מייבש, האור מתחת לעיניים שלי הוא לצד היבש יותר, אז אני מעדיפה את של קולורפופ, תכלס. אז זה כל הקונסילרים שלי, חוץ מזה יש לי פודרות, חוץ מזה, כאילו בנוסף לקונסילר, אחרי הקונסילר אני שם פודרה, כן יופי, הבנתן. יש לי את הפודרה הזאת של קאט וון די, זה בגוון טרנסלוסנט, אני משתמשת בה מלא מלא מלא, והיא כמעט מלאה, וזו המיני, כאילו היא עלתה איזה $15, והיא מצוינת, היא גם מאוד מאירה כזה את האור, אבל שומרת על הכל במקום. אני מתה, מתה, מתה על הפודרה הזאת, מושלמת. יש לי את הפודרה הזאת של קיקו, גם קיקו מגיעים לארץ, הידד, זה עוד לא קרה, אבל זה יקרה. זה מין פודרה שאמורים כזה לעשות ככה, אין מצב בעולם שאני מקרבת את הדבר הזה לפרצוף שלי. פשוט אי אפשר לנקות את זה, כל החיידקים כאילו צריכים להגיע לאנשהו. לא תודה, אבל זה פודרה מצוינת, היא מאוד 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 כלילה על האור. לא מורגשת, לא קייקית, לא כלום. היא כלילה כאוויר ונכנסת לכל הדרכי אוויר שלך כשאת שמה אותה, אז זהירות לא לנשום. יש לי את הפודרה הזאת של RCMA, זו פודרה ענקית, אוקיי? היא הייתה מלאה עד הסוף ועכשיו היא לא, אז אני חושבת שאפשר לראות שאני משתמשת בה. זו לא הפודרה הכי טובה שיש לי, אבל היא לחלוטין עושה את העבודה. היא טובה כזה ליום יום, מקבעת, נותנת מראה מת, סופחת שמנים. היא אחלה, אמת, בקיץ. הדבר היחיד שנוראי בה זה האריזה.
שזה מין אריזת תבלינים כזאת, לא ברורה. יש לי כאמור את הפודרה הזאת של קולורפופ בגוון פר. זו הפודרה התחוסה היחידה שיש לי, חוץ מאחת של קטריס שעכשיו הזמנתי מבי. זה מה שיש עליי היום, והיא לא טובה לי בקיץ בכלל, היא לא עמידה, היא לא כלום, אבל היא מאוד דקה וכלילה, והיא כן מקבעת, אז בחורף, כמו עכשיו, שאני לא צריכה את האלמנט הזה של העמידות כל כך, האור שלי הרבה יותר יבש בחורף, היא ממש טובה לי. אם יש לכם אור יבש, אז אתן יכולות מאוד לאהוב אותה. הפודרה האחרונה שיש לי זה הפודרה הזאת של It Cosmetics, שאני פשוט צריכה לסיים אותה. יש בה... וואו. אני מקווה שרואים את זה, ג'יזס. נשארו בה אולי 3 שימושים. חבל שהחברה שייכת לתאגיד שמנסה על בעלי חיים, אבל היא אחלה והכל, אני פשוט רוצה לסיים אותה ולעבור הלאה, אתן יודעות. אלה כל הפודרות שלי. אז יש לי 4 פודרות בתפזורת ואחת תחוסה, ותכף תהיה לי עוד אחת תחוסה, וזהו. זה המון לבן אדם אחד, במיוחד לאור העובדה שזאת מיני שיש לי אותה שנה ואני משתמשת רק בה כמעט אקסקלוסיבית והיא עדיין נראית מלאה, אז אני לא הולכת לקנות עוד בודרות בזמן הקרוב, חוץ מזאת של קטריס שעכשיו קניתי. שיט. נעבור לקטגוריה שאין לי הרבה ממנה, סוג של ברונזרים וקונטורים. יש לי את מה ששמתי עליי היום, שזה בעצם פודרה של Wet n Wild, זה קאבר אול. זאת פשוט פודרה שהיא יותר כהה מגוון האור שלי, והיא עשתה את הברונז שעליי עכשיו, שאני מאוד מאוד אוהבת אותה, יש לה גוון מאוד מאוד טבעי, ובתור פודרה היא גם עמידה על האור, היא אמורה להישאר על האור, היא כזה נראית טבעית על האור, היא לא נראית כמו פס של צבע, ומאוד קל לטשטש אותה, אז אם קשה לכם למצוא כזה גוון טוב של ברונזר, תחפשו את הפודרה שאתן אוהבות, פשוט בגרסה כהה יותר, וזה יכול לעבוד לכם ממש טוב, תנסו. חוץ מזה הברונזר שאני משתמשת בו אולי הכי הרבה, זה הברונזר הזה מהדואו של ג'ייד, זה חרוש חרוש חרוש, גם הברונזר וגם במיוחד ההיילייט, הם כאילו, אני משתמשת בהם מלא. אני לא אזכיר את זה גם בקטגוריית ההיילייט, אבל תדעו שזה זה. זאת צללית. צללית של אסנס שכבר הכל נמחק ממנה, היא בגוון 0.5, צללית ניוד היא נקראת, זה אחלה קונטור אבל אני באמת לא משתמשת בה, אני חושבת שהגיע הזמנה, אני אוותר עליה, אז ביי. יש לי את הקונטור והיילייט הזה של פלורמר שאני רכשתי לאחרונה בטורקיה, זה מין מהדורה מוגבלת, מאוד קשה, כאילו אני לא חושבת שאתן יכולות למצוא את זה כל כך, אבל אני כן יכולה להגיד שזה אחלה גוונים, ההיילייט הוא ההפתעה האמיתית פה, יש לו ברק ממש ממש מעניין וברוד כזה, אפילו שזה נראה כמו פודרה תכלס לקיבוע, זה לא. והקונטור הוא ממש גוון טוב בשבילי לקונטור, הוא לא אפור מדי, הוא בוודאות לא חם, אז זה טוב. יש לי את הפלטה הזאת של אלף, שבעצם היא שילוב של שתי פלטות, פלטה קונטור קרם ופלטת קונטור אבקה. ושילבתי את המוצרים שעובדים לי טוב משתי הפלטות האלה, אז בעצם שני הפנים פה למעלה זה הקרם, ושני הפנים פה למטה זה האבקה. פלטה מצוינת, יש אותה בכמה גוונים, יש כזה לאור בהיר ולאור כהה, שזה מאוד כוללני, אינקלוסיבי, שאני תמיד אוהבת שחברות עושות את זה, במיוחד חברות זולות, כי כל פלטה כזאת עלתה לי 20 שקלים, זה אומר שהדבר הזה עלה לי איזה 40 שקלים בסך הכל, ואני מאוד אוהבת את המוצרים האלה, הם עובדים מצוין. אז אם אתן מחפשות פלטת קונטור קרם או פלטת קונטור באבקה, אז אני כן מאוד ממליצה על של אלף, אפשר להזמין מ-iHerb שעושים משלוחים לארץ. ועוד בגזרת הקונטור קרם, יש לי את הקונטור הזה של פנטי, שהשתמשתי בו במדריך האחרון שלי, ואני משתמשת בו הרבה, אני מתה עליו, יש לי אותו כמעט שנה. הוא נראה כאילו לא נגעתי בו, אבל אני משתמשת בו די הרבה, פשוט הוא מספיק פיגמנטי ומתשתש מספיק טוב, כדי שאני אוכל לשים כזה יחסית מעט, ואין אותו עליי עכשיו, אבל שתדעו שהוא ממש טוב. ויש לי את הקונטור הזה של קיקו, שהוא קצת יותר כהה, והוא קצת יותר חם, וגם ממנו יש לי עוד המון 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 חומר. אבל אני משתמשת בו קצת יותר בקיץ, שיש לי קצת יותר שיזוף טבעי, ויש לי את הברונזר הזה של קולורפופ, שהוא נראה ככה, כבר הגעתי לפן, הוא בגוון בון וויאז', לא מוכרים אותם יותר, לא מייצרים את הפורמולה הזאת, וחבל כי הוא מצוין, אבל בעוד שהוא עדיין קרמי וטוב, עברתי הלאה למוצרים אחרים, אז הוא שירת אותי נאמנה, יש בו פן, אתן יודעות שאני לא מגיעה לפן בקלות, אבל ביי. אז בואו נעבור לסמקים, יש לי את הסומק הזה של קיקו, הוא במהדורה מוגבלת, קניתי אותו ברומא לפני כמעט שנה, ביום הולדת האחרון שלי בינואר, והוא פשוט מין גוון הפרסק כזה עם ברק זהוב מאוד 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 יפה ומחמיא, משתמשת בו מלא. יש לי את הסומק הזה של Hourglass. Hourglass פעם היו נטולי אכזריות ואז הם מכרו את נשמתם לשטן, כלומר הכסף שאני
קונה מהם, הולך בסוף לאסתי לאודר שמבצעים ניסויים בבעלי חיים. אז אני לא תומכת בהם כבר, אבל אני לא הולכת לזרוק או להיפטר ממוצר טוב, במיוחד לאור העובדה שאין לי עוד גוון כזה. אז הפלסטיק הכי הכי זול שיש, אני לא יודעת מה עפים על האריזה הזאת. המוצר בפנים הוא אחלה, אבל זה סומק. גם הסמקים של אסנס, שאני תכף אראה לכם, גם הם אחלה. אז אני לא חושבת שזה שווה את הכסף המוגזם ששילמתי על זה. יש לי שלושה סמקים של אסנס, יש לי את בייבי דול, מספר 20 שהוא עליי עכשיו, זה מין מהדורה קודמת של הסמקים שלהם, פשוט גוון ורוד, גוון קטמטם הפרסקי ומין גוון ניוד, שאני מאוד אוהבת את שלושתם ואני משתמשת בשלושתם באופן די קבוע. יש לי שני סמקים קרם של קולור פופ, יש לי את הולידיי ואת פרינאפ, הולידיי הוא יותר קטמטם, פרינאפ הוא יותר ורדרד, ושניהם מצוינים, אני מאוד אוהבת סמקי קרם, זה גם פורמולה מאוד מאוד עמידה, ממש קל לטשטש אותם על האור, ואני בכללי מאוד ממליצה על הפורמולה הזאת, אני יודעת שיש לה מוניטין קצת לא מדהים, אבל בעיניי מאוד קל לעבוד איתה, ובניגוד למוצר הבא שאני אראה לכם, שזה הסומק הזה של דניאל סנדלר, זה נקרא ווטר קולור בלאש, כי כאילו זה פשוט מים, זה פשוט בסמיכות של מים. זה בגוון ג'נטל, הוא מאוד כהה עליי, אני צריכה מאוד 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 להיזהר כדי שהוא לא יהיה פיגמנטי מדי. אני השתמשתי כאילו עד לפה, שזה די מדהים. לאור העובדה שצריך את הטיפה הכי קטנטנה בעולם מזה, כדי לחסות שני פרצופים בערך. אני חושבת שאני אשמור עליו כי הוא מין גוון שאין לי אותו בסמקים אחרים, ומדי פעם כשאני כן שולפת אותו, אז אני מאוד אוהבת אותו. אז כרגע אני אשאיר אותו, אפילו שיש לי אותו כבר זמן מה. ויש לי חמישה סמקים של מייקאפ גיק. אני חושבת בכללי שיש לי יותר מדי סמקים בשביל בן אדם אחד, וגם יש לי כמה גוונים, נגיד בין אסנס לבין מייקאפ גיק, שהם קצת מקבילים, אבל זה נחמד לי שיש לי את הסמקים של אסנס שהם בבודד, ואני יכולה פשוט לקחת את זה איתי, אם אני רוצה בתיק איפור או משהו כזה. הסמקים של מייקאפ גיק מעולים, מצוינים, מדהימים. הם עולים $10, אני חושבת, בפן. תמיד יש, כאילו אני תמיד קונה אותם במבצע, והם ממש אחלה. אלה כל הסמקים שלי, אז בואו נעבור להיילייטרים. טוב, היילייטרים זו מחלה אמיתית. זה קיים, אני צריכה גמילה מהדבר הזה, אבל אין תוכניות פנויות לגמילה מהיילייטרים, אז אני פשוט ממשיכה לקנות אותם. יש לי את המרי לומנייזר, שהוא יפהפה. עכשיו דבל מגיעו לארץ, אני ממליצה עליו בחום, בחום, בחום. הוא מתאים פחות או יותר לכל גווני האור, אלא אם כן את מאוד מאוד כהה, ואז יש להם גם גוונים יותר כהים מזה. הוא פשוט שמפניה כזה, הוא יכול להיות טיפה טיפה כהה, אם את הכי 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 בהירה בעולם, אבל אני בדרך כלל הגוון הכי בהיר בהכל, והוא מושלם עליי. יש לי את ההיילייטר הזה של פיקסי, בגוון לונדון לסטר. האריזה שלו מעצבנת רצח, כאילו אני יודעת שזה כזה התקטננות, אבל אין לי כוח לעשות את הדבר הזה בבוקר כשאני מתארגנת. יש לו ברק מהמם. הוא כן יחסית דומה למרי לומנייזר, הוא קצת יותר בהיר והוא הרבה יותר מבריק. אז כאילו מרי לומנייזר הוא קצת יותר יומיומי יחסית עליו, אבל אני עדיין נורא אוהבת אותו. ההיילייט, אני חושבת שאני הכי אוהבת באוסף שלי, שזה הכי מפתיע בעולם, זה ההיילייט הזה של קיקו. זה בגוון 0-1, זה פשוט הליין הרגיל של ההיילייטרים שלהם. היילייט כאילו אבקה. זה נראה ככה, זה נראה כמו כלום ושום דבר, זה נראה כמו כאילו השמפניה הכי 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 לים של החיים, אבל יש לו זוהר מיוחד. אני לא יודעת איך להסביר את זה, אוקיי? הוא מהמם, ואני חושבת שהוא אהוב עליי כל האוסף שלי. יש לי את ההיילייט הזה של אלף בגוון רוז גלו, הוא נראה ככה, הוא נשבר במעבר דירה, אבל דחסתי אותו והוא עדיין עובד סבבה. מה שכן אני חייבת לציין, שהוא מאוד מאוד דומה להיילייט אחר שיש לי, פשוט היילייט ורדרד, האמת שהשתמשתי בו לא מעט. וההיילייט שהוא נורא דומה לו, זה ההיילייט שעליי עכשיו, שזה בלוסם גלו של Wet and Wild, שזו רכישה יחסית חדשה אצלי פה באוסף. כאילו אני הולכת להגיד משהו מחריד, אבל הם כאילו טיפה שונים. אתם כנראה לא תוכלו לראות. בלוסם גלו הוא ורוד יותר יותר ורוד כזה, יותר חם, וזה קצת יותר פרוסטי, קצת יותר נותן זוהר, קצת יותר ורוד לבן כזה. כן, זה כנראה לא אומר שום דבר. פשוט זה יותר חם, זה יותר קר, אני לא יודעת. שניהם יפים, אני משתמשת בשניהם, אולי בהמשך אני פטר מאחד מהם, אבל כרגע אני פשוט אשאיר את שניהם. ויש לי את Precious Petals, שזה גם של Wet n Wild, הוא יחסית כהה עליי, כאילו הפיגמנט שלו הוא יותר כהה מגוון האור שלי, אז ואז רואים כזה מין כהות כזאת, מין פיגמנטציה כזאת, איפה ששמתי אותו, וזה לא חמוד לחלוטין, אבל
הוא כל כך יפה וזוהר ופיגמנטי, שאפשר, אני מצליחה לגרום לו לעבוד, אני פשוט שמה אותו קצת יותר באזור של הסומק, ואז כזה מין מטשטשת אותו למעלה ברמה שכבר אין פיגמנט, אבל עדיין יש ברק. אני עדיין אוהבת אותו מספיק כדי לשמור עליו, אולי בהמשך אני אבין שהוא פשוט לא מתאים לי. כמו הילייט שנורא נורא אהבתי, זה האסנס פיור ניוד. אני חרשתי את החיים של ההיילייט הזה. ואז הבנתי שהוא פשוט כהה לי מדי. הוא כהה לי מדי ברמה שזה לא קול. הוא נותן הברקה מאוד מאוד טבעית כזאת ויפה. כאילו קודם כל בואו נדבר על זה. אני לא בן אדם של הברקה טבעית. אני חושבת שהיילייטר הכי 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 מעבר בעולם, אפשר לשים מעט ממנו כדי שזה יהיה טבעי. זה לא משנה כמה אני אבנה אותו, זה לא יהיה בום הילייט, שזה בסדר, זה אחלה. אבל הוא פשוט קצת כהה לי. הוא לא מחזיר אור מספיק כדי לפצות על זה. אני לא יודעת, אני חושבת שאני אעביר אותו על ה... ואפילו יש לי חברה בראש שאני חושבת שמאוד מאוד תהנה ממנו, כי שמה איפור מאוד מינימלי והיא קצת יותר קהה ממני, אז אני חושבת שזה ישמח אותה, ועם כמה שאהבתי עליו, באמת שכל כך כל כך אהבתי אותו, והפורמולה שלו מהממת, אם הוא היה קצת יותר בהיר, זה היה סיפור אחר, פשוט קצת כהה לי מדי. יש לי שלושה היילייטרים שהם בפורמולת קרם, אז יש לי את זה של קיקו, שהוא נורא נורא יפה, זה מין גוון שמפניה כזה, לא יודעת מה אני עושה. זה כאילו השמפניה הכי הכי, כאילו בייסיק ביץ' של עולם האיפור, אבל אני אוהבת אותו ויש לו אחלה פורמולה. יש לי שני היילייטרים של קולר פופ, זה פלקסיטריאן, שהוא כאילו ההיילייט הכי מעבר שקיים בעולם כולו. הוא מאוד מאוד כסוף כזה אבל, אז לפעמים זה לא כזה מתאים, אבל הוא ממש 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 בליינדינג ואני מתה עליו. ויש לי את Rocket Science, שמשום מה נורא נורא פחדתי שהוא יהיה גליטרי כזה. זה פשוט הילייט סגול. אני חושבת שהוא לא גליטרי בכלל, אפילו שבביקורות כזה באתר כתבו שהוא גליטרי, לא יודעת, אני מתה עליו. אם כבר להפך, הוא גורם לאור שלי לראות נורא נורא חלק כזה. אני אוהבת דברים מיוחדים, והגוון הזה מיוחד, והוא בא לי בטוב לעתים קרובות יותר ממה שהייתן אולי חושבות. והדבר האחרון בגזרת ההיילייטרים, זו הפלטה הזאת של BH Cosmetics, שאני לא משתמשת בה המון, היא כאילו פלטה מאוד צבעונית. לפעם בכזה שבא לי היילייטר צבעוני, אני משתמשת בזה, כן, יש מקום לכל הדברים האלה בחיים שלי. אני חושבת שסיימנו עם הפנים, ונשאר רק השפתיים, שזה נראה לי הקטגוריה שיש לי בהכי הרבה מוצרים, אז בואו פשוט נתחיל. אז יש לי שני שפתונים של פנטי, סוסי וידיג. סוסי זה פשוט כתום על טהרת הצהוב, אני מתה עליו, אני מקבלת עליו מלא מחמות, התפלאו, כאילו גורם לשיניים שלי לראות, כאילו שמתי עליהם קורקום בערך, אבל הוא מספיק מגניב כדי שאני ממש ממש אוהב אותו. וידיג זה שפתון כחול, אני לא שמה אותו המון, אבל אני כן שמה אותו. כי אני בן אדם צבעוני מטבעי. יש לי שניים מגולדן רוז, זה גוון 28, שזה גוון מאוד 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 כהה, סגול מאוד מאוד כהה. שניהם מט דרך אגב, וזה גוון 38, שזה ניוד מאוד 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 בהיר. ואני אוהבת את שניהם. יש לי שני שפתונים של מילוקה, אחד מהם פשוט נמצא אצלי בעבודה, כי זה מין שפתון ניוד נוח, לחוטי, ויש לי את 506, שזה מה שעליי עכשיו. ואני מאוד מחבבת את שניהם, האם הם שווים 27 שקלים? לא, זה שפתונים רגילים, של קולר פופ 20 שקלים, והם יותר טובים. יש לי את השפתון הזה של פלורמר, שהוא במין מהדורת חג כזאת, או קיץ, לא יודעת משהו כזה, קוראים לו סי קורל, הוא עלה לי איזה שנקל בטורקיה, הוא ממש חמוד, מאוד לחוטי, פשוט מין קטמטם לחוטי כזה. יש לי שני שפתונים של קיקו, אחד זה השפתון הזה, בגוון 330, זה מין קורל כזה, קצת כמו מה שעלה, רק הרבה יותר פיגמנטי ומט. ויש לי את הגוון הזה, שזה מין שזיף, אני רוצה להגיד. דעתי שניהם במהדורה הרגילה, כאילו בקולקציה הרגילה של קיקו, זה שפתון סופר עמיד. הוא כאילו מתקבע כמו ליקוויד ליפסטיק. זה כאילו קטע הזוי, אבל הוא הרבה יותר נוח על השפתיים. זה הייתה הפתעה נחמדה לגלות את זה. יש לי גם את השפתון הזה של קיקו, שזה מין סטיין כזה, לא משתמשת בו על השפתיים שלי, הוא נראה פאצ'י לאללה, כאילו חשבתי שאני אשים אותו ואז מעליו אני אשים שפתון אחר ואז השפתון האחר ידהה, אבל הצבע, כאילו עדיין יהיה לי צבע לשפתיים, לא עושה את זה. והגענו לקולור פופ. אז קודם כל יש לי את הליפי פריימר הזה שאני לא משתמשת בו ממש, אבל אני כאילו גם לא מתנגדת לקונספט שלו. אז אני כרגע אשאיר אותו, אבל אולי בהמשך אני אוותר עליו. יש לי שלושה שפתונים
מהפורמולה הכי טובה של קולורפופ אי פעם, שהם הפסיקו לייצר אותה, כמובן. אז יש לי את אקזוטיק, זה פורמולת הבלוטד ליפ, לא האולטרה בלוטד שהם נוזליים, זה הבלוטד הרגיל שהם מעולים, האולטרה בלוטד איכשהו נשארו באתר, אלה יצאו, לא יודעת, זה אדום קטמטם כזה, יש לי את סאקר, שזה פשוט גוון הפרסיקי כזה, זה נראה כמו כלום, אבל זה מין גוון שאפשר לבנות, ככה בונים, שאפשר לבנות אותו על השפתיים, ופשוט זה נראה טבעי כזה, וזה נוח, וזה מת ממש, וזה די עמיד, ויש לי את קנדי פלוס, שזה פשוט הצבע הכי יפה בעולם כולו, זה ניוד קטמטם כזה, כאילו, אני לא יודעת למה לא קניתי עוד 60 כאלה בערך, כשכנראה שלא הבנתי שהם מעיפים את זה מהאתר, אבל Oh my God, אוקיי? כאילו, זה השפתון האהוב עליי בכל העולם. אין, אם הייתי צריכה שיהיה לי שפתון אחד בחיים, זה היה זה, אוקיי? שתבינו את חומרת המצב. וכשזה ייגמר, זהו, אין יותר. What the fuck, כולו פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 שפתונים מסדרת הליפיסטיקס, ברינק, שזה פשוט שפתון ניוד חום כזה, שהוא גם ממש ממש חמוד ואני אוהבת אותו. כאילו כשאני מורידה אותו עד הסוף, אז כזה לא רואים אותו פה, צריך כזה לעלות קצת, כי השתמשתי. ברינק הוא בגימור מט, הוא לא, זה מאוד מאוד לחוטי דווקא. יש את מט איקס, כמו גולד דיגר, שזה ניוד קצת יותר כהה, מובי כזה, מהמם. הוא ממש ממש יפה, גולדיגר. צ'יצ'י, שזה פשוט כתום. מין אדום כתום, חזק, מושלם, היסטרי, מתה עליו. זה גם מט, כלומר, הוא די לחוטי. טריקסי, שזה מין ורוד קוראלי כזה, ממש חמוד. לוב לייף, שזה מין אדום בריק כזה, אדום מלוכלך כזה, לא יודעת, ממש ממש יפה. קליימקס, שזה פשוט כחול כהה, שהאמת שאני לא ממש משתמשת בו. ועם כמה שאני רוצה להרגיש אג'י כזה וקולית, כאילו אני חושבת שצבעים קולים צריכים להיות שם, אם יש לי כוונה כלשהי להשתמש בהם, אז ביי. יש לי שני חומים, יש לי את, נראה לי ששניהם זה כזה של קאטלין לייטס, אז יש לי את טאורוס, שזה מט, כלומר די לחוטי, והוא בגוון קאקי. ויש לי את הוליווד בולווארד, שהוא בגוון מט איקס, שזה מט אמיתי, שהוא פשוט חום מאוד מאוד כהה. אני מאוד מחבבת את שניהם, האמת שלא יצא לי ממש ללכת עם אף אחד מהם כל כך, אבל כאילו יש מקום בחיים שלי לשפתונים חומים, והם השניים היחידים שזה כאילו ממש שפתון חום ולא ניוד כאילו בהיר. וג'יזס, פשוט נלך על זה. יש לי 4 לקס ליפסטיק, יש לי את בוי, שזה יותר בהיר ממני בערך, אבל אני עמדתי להיפטר ממנו, ואתן גרמתם לי לחשוב שנית, האופציה. Maxed Out, שזה מסדרת המט של הלקס ליפסטיקס, שזה פשוט מין אדום ורוד כזה. הוא כאילו נראה מאוד מאוד ורוד פה, אבל הוא על השפתיים שלי, הוא נראה די אדום. כאילו אדום דובדבן כזה, אבל הוא די כהה יחסית לוורוד. יש לי את קרוסל, שזה פשוט ניוד פיצ'י, מאוד בהיר, אבל לא בהיר מדי. טיפטו, שזה פשוט סוג של הניוד המושלם, זה מין ניוד קר דווקא. הוא אהוב עליי מבין 4 שציינתי. ויש לי מלא אולטרה סאטין ליפס. אני חושבת אבל שהגיע הזמן להיפטר מכמה, כי יש לי כמה שהם אצלי מלא מלא זמן. אני חושבת שזה הניוד האהוב עליי מקולורפופ, שכמובן הוא במהדורה מוגבלת. אוף, הוא מריח קצת פח. נראה לי שאני אעיף אותו, כי פשוט הוא אצלי יותר מדי זמן, ואני רואה שהוא כאילו משנה צבע. זה בגוון טייני צ'אם, לא יודעת, אוף, ממש אהבתי אותו, אבל די. הוא כבר מפוקפק. אז אני אעיף אותו. יש לי את מרשמלו, שאני כאילו שמתי אותו איזה פעמיים. זה ממש אפור בהיר כזה. לא ממש השתמשתי בו, אני רציתי להיות פיית יער קסומה, אבל באוסף איפור הקודם שעשיתי לפני איזה שנה, אני הצגתי אותו ומאז לא הלכתי איתו. אז אני חושבת שאין לו ממש מקום בחיים שלי. יש לי את פלוק, שזה פשוט מין סגול בהיר 60's כזה, שאני ממש אוהבת גווני 60's, למקרה שזה לא היה ברור, ואני אוהבת אותו והוא יחסית חדש. יש לי את פם, שזה כאילו הוא כולו מחוק לגמרי, אני מתה עליו, אבל הוא כבר ממש ישן, וכאילו פעם, אוקיי, תראו, אתן רואות את הג'יפה הזו? אני מקווה שאפשר לראות. פעם האחרונה שהלכתי איתו, אני כבר ידעתי שאני כאילו מסכנת את הבריאות שלי, אבל אני כל כך אוהבת את הצבע הזה, אז אני פשוט אחפש את הצבע הזה, פורמולה אחרת, או כאילו גג, אזמין אותו שוב. יש לי את ריין, שהוא כאילו קצת יותר מדי כהה ממה שהייתי רוצה. בזמנו אני רציתי אותו, ואני הלכתי איתו, ואני אהבתי אותו, והשתמשתי בו, אבל די. אוקיי? די. יש לי את רבר,
שזה הקולאב עם קאטלין לייט, שזה מין אדום, כתום, ניאוני, מושלם, שומרת, תודה. התגנב לפה שפתון אחר של חברה אחרת. זה שפתון גליטר פליפ של סיאטה, שכזה שמים אותו והוא אדום מטלי, ואז עושים, ואז הוא נהיה כזה נצנצים. אז אני נורא אוהבת אותו, ואני הלכתי איתו איזה פעמיים, אבל זה לא משנה, כי בפעם אחת שאני ארצה שפתון אדום נוצץ, יהיה לי, אוקיי? אנחנו בדיוק בתקופת החגים של אמריקה. High Suppose, שזה מין ורוד סגלגל כזה ממש חמוד, אני מתה עליו. Hutch, שזה סגול כהה כזה, אבל כאילו בורגנדי כזה, ממש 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 יפה ודרמטי. Mucho, שזה תכלס כמו הגוון הזה. והוא משאיר קטם כזה על השפתיים, שאני אישית אוהבת את זה, כי השפתיים שלי כאמור נורא נורא חברות. Fortune Favors, שזה מין קורל כזה, קצת יותר כהה מ-BOK, כאילו יש לי שניים מאוד מאוד דומים, אבל זה קצת יותר כהה, זה קצת יותר בוהק, לא יודעת, אוהבת, אוהבת את הגוונים האלה, אז יש לי הרבה מהם, כמו שזה, כמו שאתן רואות. So Wavy זה מין סגול כבר קצת קרק, קר מדי כזה, זה פשוט כבר לא, כבר לא אני. השתמשתי, אהבתי, אני מוותרת. פנדה, שזה מין עוד אחד מהם, עוד אחד מהסגולים האלה. לא יודעת, אוהבת. מולי אמרנו שזה ורוד כזה חמוד, ויש לי את ליין קינג, שאני חושבת שאני אוותר עליו. לא, הוא נורא יפה. ליין קינג זה זה. אני, זה מין אדום בורדו כזה, שאני לא הולכת איתו הרבה, אבל כשאני כן הולכת איתו, אני אוהבת אותו, ודווקא הפורמולה שלו היא ממש טובה, אז אני אשמור עליו. אז יפה, צמצמנו, צמצמנו קצת. יש לי ארבעה גלוסים, סקיני דיפ של ז'ואה, שזה מין טופ קוט מטלי כזה, גלוס בומב של פנטי, בגוון פנטי גלו, שהוא רכישה יחסית חדשה, אני לא כזה בן אדם של גלוסים, אבל הוא ממש אחלה, אני מוצאת את עצמי הרבה פעמים הולכת איתו, כי פשוט גלוס טבעי. יש לו קצת גוון, הוא נותן לי כאילו משהו לשפתיים, אני יכולה כזה לצאת בלי איפור, אבל לשים אותו וזה יהיה קול. ויש לי שניים של ג'ייד, שאני מאוד אוהבת את שניהם. אם אתן הולכות כבר על גלוס עם פיגמנט, אז של ג'ייד מעולים. יש לי את 407 Love Letter ו-408 Obsession. Love Letter הוא יותר ורוד, Obsession הוא יותר כתום. כמעט שכחתי את הרכישה האחרונה, שזה המיני הקטנים האלה של אנסטסיה. זה רביעיית ליפסטיקים מט. על טהרת הוורודים סגולים כזה, ועפרונות שפתיים. זה מוצר שאני בקושי משתמשת בו. אוקיי, זה הולך ללכת ככה. יש לי אחד כהה שאני אוהבת של קולורפופ, קריצ'ר, אחלה סוואץ', מין גוון בורגנדי כזה, שדווקא כן יש לי, כמו שראיתן, כמה שפתונים כהים שנופלים בקטגוריה הזאת. מנגד, יש לי אחד של LA Girl, שזה הדבר הכי יבש בעולם, שהוא בגוון דומה, אז אני אוותר עליו. ישר. למעשה יש לי עוד כמה של LA Girl מאותה פורמולה, עוד שניים, אז אני מוותרת גם עליהם, פשוט פורמולה יבשה, מזעזעת. יש לי אחד של Clean Color, אוקיי, במין גוון ורוד ניוד כזה, אני לא משתמשת בו אף פעם, אני מוותרת עליו, לא יודעת מאיפה יש לי אותו בכלל. יש לי שניים יחסית חדשים של אסנס, אחד במין גוון ברי כזה, קצת יותר בהיר, ויש לי אחד אדום, שאני אשמור אותם. זה של גולדן רוז, שאני השתמשתי בו היום, זה מין ורוד כזה, בעיניים, שהוא ממש טוב מתחת למלא מלא שפתונים אחרים. ויש לי את זה, גם של גולדן רוז, יש מצב שבו השתמשתי, לא, השתמשתי בשני בוודאות, שהוא פשוט ניוד בהיר יותר, אז אני אשמור גם עליו, שניהם מאוד מאוד עמידים. יש לי פה כמה וכמה של אסנס, שהם מצוינים בעיניי, אבל הם דורשים חידוד, ואני פשוט לא משתמשת בהם, אני לא משתמשת מספיק בליפליינר, כדי להצדיק את התתי גוונים האלה, אתן מבינות? האמת שיש פה אחד שאני רוצה לבחון מול הניוד הבהיר, את כל אלה אני מעיפה, אני לא צריכה אותם, נראה לי שאני כן אשאיר את שניהם, וככה נותרתי עם שישה ליפליינרים. נראה הרבה יותר סביר עכשיו. נעבור לקטגוריה האחרונה, שזה ספרי מקבע. אז יש לי את הקטנטן הזה של קאבר אפקס, שהוא כזה, יש לו צליל שקשוק מאוד מספק, זה Illuminating Setting Spray, יש לו מיסט, ממש פיין. כשאני שמה את זה, זה גורם לי לראות כאילו אני מזיעה, אבל אני לא יודעת למה אני מנסה להצדיק את זה, אני לא משתמשת בזה כל כך. אני פשוט ארוקן אותו, ואני אשים בו את הספרי של סקנדינביה, שאני אוהבת, אבל הספרי שלו פחות טוב, ואז יהיה לי כזה קטני, ואז אני אוכל לקחת את זה איתי, שאני לא יודעת מה, ישנה בערים זרות. ויש לי את הספרי הזה של קט פון די, הלוקית, סטינג, מייקאפ סטינג מיסט. ראיתם? כאילו יש לו מיסט ארוך כזה וטוב, והוא אני מתה עליו. ויש לי את הסקנדינביה פינישינג ספרי, לדעתי יש לי עוד אחד כזה שלם, כי כש
שלחו לי את זה, אז החבילה עבדה בדואר, ואז אמרתי להם, ואז הם שלחו לי שוב, ואז יומיים אחרי שהחבילה החדשה הגיעה, החבילה הישנה הגיעה. ועכשיו יש לי 400 ליטרים של הדבר הזה, גם של הפריימר יש לי עוד אחד לדעתי. קיצר, זה הפינישינג ספרי של סקנדינביה בגרסת הברידל, שאני קניתי אותו כי הוא אמור להיות הכי הכי עמיד, וזה עובד מעולה, אבל אני פשוט מעדיפה את זה של קאט וון די. ליום יום, אז אני חושבת שאני פשוט אשים אותו בתוך הבקבוקון של, של קאבר אפקס, ואז אולי אני אשתמש בו קצת יותר, כי המיס שלו הוא כזה, כזה, אתם מבינות? הוא כאילו מספיק דק, אבל הוא כזה חד, הוא לא כזה, לא יודעת מה אני אומרת כבר. וואו, זה סרטון של 400 שנה. בכל אופן, זה היה אוסף האיפור שלי. Jesus fucking Christ. אוקיי, אני בן אדם אחד, עם פרצוף אחד, ויש לי יותר מדי איפור. אם כל יום אני אשים פנים מלאים של איפור, כל מה שיש לי לא ייגמר לי במשך שנה, לדעתי. זו התיאוריה שלי. בגלל זה החלטתי שאני הולכת לבלות שנה שלמה ולא לקנות בכלל איפור. זו הצהרה גדולה מפני, כאילו ממני, כי אני מרגישה קצת חסרת שליטה בכל הנוגע לאיפור, אבל בכל אופן אני עשיתי כבר סרטון רק על זה, על הכללים שהצבתי לעצמי, למה אני עושה את זה וכל זה. אם אני אתכן לראות מה זה כולל, מה זה כל הדבר הזה, אז פשוט תצפו בסרטון שעשיתי על זה, שנמצא פה איפשהו, ותכתבו לי כמה האוסף שלכן הרבה יותר נורמלי וקטן. סתם, תכתבו לי מה שבא לכן בתגובות תכלס, אני ממש אוהבת את התגובות שלכן, אני אוהבת גם, אני עונה לכולן, או לפחות עושה לב. אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.